שמואל צרפתי מדבר הקורנטיק זיידר מי זה? חיים וואבי מי? חיים וואבי אתה בטח מהתקשורת שמעת את השם תקשיב רגע אח שלי אני שמעתי אתה עושה מחזור חודשי בין 40 ל-50 אלף נטו לכיס קצת יותר אז אני יש לי הצעה מעניינת בשבילך אני אדאג שתמורת 10% המשכורת שלך תישמר שהגרר שלך יישמר חיים וואבי, אז תקשיב לי טוב, אח שלי. על המילה הזאת אתה כנוס 50,000. אני אקבע אותך באופן אישי, צרפתי שמואל. אני צרפתי שמואל בן ציון, גר ברחוב חזון איש אחד, מזהם אותך בתחת על המילה הזאת וגובה אותך ב-50,000. וככה הבטחה מעכשיו תגביר את עצמך הכי טוב יהיה לך שאני לא אעשה טעות עוד הלילה. אם אתה תבוא אליי, אני אתן לך רק שאתה גבל בראש. שלח לך רק לבית חולים. יא מזדיין, יא בן זונה, אין גם סר בארץ שיכול לעמוד מולי אני לא אוהב את הדיבור הזה, תשמע שמואל, אני לא אוהב את הדיבור הזה